אני חושבת שעכשיו באופנה להיות לא הורים מגניבים, אלא הורים מטורללים, איפים פשוט, מטורללים מרוב רצון, א', להתעלות כן. כאילו, אני מאוד מופתעת מדור ההורים הנוכחי, גם הורים מעולים הרבה יותר מאיתנו, נורא משקיעים וזה. אבל לא משקיעים מדי? מדי. כאילו מטפיחים מש. מה זה? כאילו, מה, חזרנו עכשיו לכפר באוזבקיסטן ב-1912? מה עובר עלייך, גברת? יש לך עבודה. את ישראלית, את צריכה לשלם שכר דירה של 9,000 שקל בדירת מה את עומדת וחובצת עכשיו זבת גבינה? מה עובר עלייך? לא, באמת, זה כאילו... זה גורם לי להרגיש רע. אין איזה ביטוי. זה ועדת הקבלה. זבת הגבינה. למה אני לא עושה את זה עכשיו? וזה גם פוקר כזה של אמהות תל אביביות, כאילו אם את אומרת... וואו, הכנתי לילדה שלי גזר חתוך לגינה, לפחות לא במבה, כן? אז היא ישר כאילו אומרת, גזר לא. כאילו, היא הביאה משהו אחר, יותר טוב. קייל. היא הביאה קייל, ולחם מש, או איך שלא אומרים את זה מודפע. היא תמיד תהיה כאילו דרגה אחת של תחכום הורי מגונן מעלייך, תמיד.